שלום לכולם. טוב, אז אנחנו עמק דבר, פרשת בהר. שאני אומר מראש, היה קצת מאתגר הפעם. אז אנחנו משובצים בנגיעות כאלה, כל פעם נגיעונת קטנה. את עיקר העיסוק שלו הפרשני משקיע הנציב באמת בהסברים שיש להם השלכות הלכתיות לאיזה שדה חוזרת ואיזה לא בשביעית וכולי. אנחנו פה מנסים גם ככה לפגוש נקודות שאנחנו יכולים להבין את המהות, את המשמעות, את מה אנחנו לוקחים עם זה. אז יש הרבה, אבל ממש בנגיעות. בסדר? אז אני מתחיל ברשותכם. דבר על בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם. שבת להשם, אומר הנציב, לא בשביל טובת הקרקע, לנוח פעם אחת בשבע שנים, אלא בשביל דבר השם ורצונו. כלומר, כנראה שזה גם טוב לקרקע. כנראה שלדבר הזה יש גם אפקט חקלאי. כמו שאנחנו יודעים, בגמרא כתוב שהיו שדות שהיו זורעים שנה אחת ומובילים שנה אחת. כלומר, שנה מטפלים, שנה נותנים לשדה לנוח. אז בטח לתת לשדה לנוח אחת לשבע שנים, זה טוב לה, זה משביח את הפירות. ואף על פי כן, השאלה מה עובר לך בראש. אם אתה מתרגם את כל המצוות לפרקטיקה המעשית, במקרה הזה לפרקטיקה החקלאית, אתה מגיע למצב שזה הופך להיות משהו מאוד דינמי, מאוד ארצי, ולא מחובר לריבונו של עולם. הנציב אומר את זה, אגב, הוא עקבי בזה, אנחנו כבר פגשנו את זה גם בעשרת הדיברות, שבעשרת הדיברות אומר הנציב, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך וכו' וכו'. אומר שם הנציב, לכיבוד הורים יש את המשמעויות החברתיות, האנושיות, המשפחתיות שלו, וזה טוב וזה מצוין וזה מכנה משותף של כל הגויים, ולכן אנחנו רואים שהדוגמאות של מכבדי הורים במקורות הם גויים. עשיו היה מכבד הורים, אפילו בהידור, דם הבן נתינה מאשקלון היה גוי, כמו שאומרת הגמרא שם. אבל עשרת הדיברות אומרות לך שמעבר לראייה הרגילה החברתית, או במקרה הזה החקלאית, המדעית, יש איזה אין סוף, ואיתו תיפגש, הוא כולל הכל, אבל איתו תיפגש. כמובן יש לזה נגזרת, זה ברור שאם אתה מתחיל להסביר את הכל ברמה החקלאית-מדעית, אז השבע שנים שלי זה לא השבע שנים שלך, אני יכול להחליט על שנת שבתון אחרת, אחר כך גם על שבת אחרת, וככה תמיד המרכולים יהיו פתוחים וכל אחד יהיה לו את השבת שלו וכו'. יש פה משהו שהוא נצח, שהוא מעבר לכל זה, שבת להשם. אני ממשיך ברצף לדבר הבא, בסדר? כי זה הכל קשור כרגע. ובשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ שבת לאדוני, שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. תאמה דמילתא שאין בשביעית, קודם כל גילוי נאות שהשלוש נקודות מרמזות לכם שיותר ממה שנקרא כתוב כאן, כמו שזה, כלומר חתכתי ציטוט ארוך באמצע, זה לקראת סופו. תאמה דמילתא שאין בשביעית דין תוספת כלל, משום שהוא שבת להשם. לא כמו, שימו לב לפתיחת ראשי התיבות הללו, לא כמו שבת בראשית, שאינו אלא הקרקפתא דגברי, שאסור לישראל לעשות מלאכה. אבל שיהיה הגוי עושה מלאכת ישראל מעצמו מותר על פי דין תורה. משאין כן, שביעית הוא איסור המונח על הקרקע, שהרי מותר לישראל לחרוש ולזרוע בחוץ לארץ ולהפך בארץ ישראל. כתיב,
ובכל ארץ אחוזתכם גאולה תיתנו לארץ. ונתבאר שם למצווה לישראל לגאול את הארץ מן הגוי שלא יחרוש בשביעית. אם כן הוא שבת להשם, משום מה כי אין בו תוספת בזמן ואינו אלא שבתון. יש פה אמירה מאוד מעניינת שאומרת כך. זאת אומרת, אני אגדיר את המושגים למי שלא בקי במושגים הלמדניים. אנחנו עושים הרבה פעמים חלוקה במה שנקרא חפצה לגברה. חפצה לגברה פירושו של דבר. לפעמים יש מצוות שהן מצוות, בואו נקרא לזה סתם לצורך העניין, חינוכיות, פירושו של דבר. אומר לבן אדם, אתה תעשה כך, אתה אל תעשה כך. זה מצווה עליך, מדברים עכשיו עליך. לעומת זאת, לפעמים יש מצווה שהיא מצוות חפצה. חפצה פירושו של דבר. הגורם הזה, החפץ הזה, הדבר הזה, לא קשור אליך, צריך לעשות בו מצווה. לדוגמה, תפילין זה חובת גברה. מה הכוונה חובת גברה? בן אדם צריך, כן, גבר, כי זה מצוות עשה שהזמן גרמה, כן, גבר צריך להניח תפילין. גבר צריך להניח תפילין. זה מצווה על האיש. אני יכול לקנות תפילין שיהיו בבית, יהיו מונחות ולעולם לא אניח בהם. הכל בסדר. זה מצווה על הבן אדם. לעומת זאת, כן, יש מצוות שאין מצוות על החפץ. בואו נגדיר את זה, עכשיו נעביר את זה כאן לסיפור שלנו. עושה, נציב פה הבחנה בין שבתות לבין שמיטות. שלהבחנה הזאת יש נגזרת מעשית, והיא מה שנקרא תוספת שבת. האם יש עניין לגרור את שנת השמיטה עוד קצת, כמו שמוצאי שבת? כל מי שלא מעשן סיגריה, כל מי שלא מעשן סיגריות, הוא עושה תוספת שבת, נכון? הוא מוסיף על השבת קצת אחרי, כולנו מוסיפים לפני. אומר הנציב, בשבת בראשית יש תוספת שבת. למה? שבת בראשית פירושו של דבר שבת, כן? השבתות שלנו. למה יש תוספת שבת? כי זו מצווה על האדם. אומרים לאדם, תקשיב, נכון שתשבות. נכון שאחת לשבוע אתה תעצור את הכל ותרים את החיים שלך למקום גבוה יותר, מקום של שבת, מקום של קדושה, של מנוחה. נכון לך הדבר הזה. עכשיו, הנכון הזה טוב גם להוסיף עליו. אם זה דבר נכון, אז בואו נוסיף עוד קצת. אמנם אנחנו לא נוסיף לגמרי, כי יש לנו אחריות כלפי ימות החול. לכן חז"ל אמרו שלא יאחר יותר מדי, לא יקדים יותר מדי, בסדר. אבל יש לך ערך אנושי מזה שאתה עושה את השביתה הזאת, אז בואו נרחיב. לעומת זאת, שנת שמיטה, עכשיו סימן לדבר שזה אישי, סימן לדבר שזה על האדם, מוטל על האדם, על האדם מישראל, שגוי לא צריך לשבות. האם גוי יכול לעבוד אצלי מדין תורה? האם יכול לגור אצלי גוי בבית ואני אגיד לו, תקשיב, בוא תבשל לי פה, תארגן לי שם, שטוף לי כאן, סדר לזה? כן, אפשר, מדין תורה. בסדר, אמירה לגוי זה שבות, זה דרבנן. אבל מדין תורה, אין בעיה. למה? כי זה עיקרון על האדם. הגדרה, אתה לא, הוא כן. זאת אומרת שהזמן של השבת הוא לא נקודה, לא יום השבת הוא יום שצריך לשבות בו, אלא האיש היהודי צריך לשבות ביום השבת. וממילא, אם העיקרון הזה הוא בעל ערך, אפשר להרחיב אותו קצת קדימה אחורה. אבל בשנת שמיטה, אומר פה הנציב, הארץ, זה מצווה על הארץ. הארץ בארץ ישראל, אחת לשבע שנים, לא נכון לעבוד בה. ואפילו יש מצווה שאם היא נמצאת עכשיו ביד גוי שיעבוד בה, יש מצווה לגאול אותה ממנו כדי שלא תעשה בעבודה. זאת מצוות חפצה, זה מוגדר על החפץ, על האדמה. כיוון שזה לא משהו חינוכי, על האדם אנחנו לא מוסיפים אותו תחילה וסוף, אין תוספת.
אמנם, כן, יש תוספת שביעית מסוימת במובן של דברים שאתה נוטע מראש והם ייקלטו בשנת השמיטה, אבל זה לא התוספת הקלאסית של שבת. אין עניין אחרי שנת שמיטה להמשיך עם זה. זה לא הדבר. אז זאת שיטת הנציב. אגב, הרב קוק יש לו הסבר אחר על התוספת שבת של... אבל אולי זה לא תוספת, אולי זה לא הסבר אחר, אולי זה עומק ההסבר הזה. הרב קוק אומר שאם לא הייתה תוספת שבת, אז אנחנו היינו חיים בשני עולמות שונים. יום חול, החיים שלנו. שבת, איזה דימוי מיניאטורי לאיזה עתיד לבוא, חלומי, דמיוני, עתידני. ומה הקשר ביניהם? אין קשר. יש נתק. אבל אם אני מייצר גשר שגם בחול אני מרגיש שבת, גם ביום שישי, גם במוצאי שבת, אני בעצם אומר, קדושת השבת יש לה מה לומר על ימות החול, אבל אולי זה בדיוק החינוכי של הנציב. כיוון שאני מצווה על הדבר הזה, אני יכול גם למתוח אותו לשני הצדדים. טוב, מי שרוצה להוסיף מוזמן, בכבוד. יש לי שאלה. כן, בבקשה. האם מה שלמדנו עכשיו הוא מקפל בתוכו שהוא נובע מהעובדה שהקדוש ברוך הוא שלם ולכן אין מקום לאיזשהו שינוי או להרחבה של הדבר עצמו, כאילו השבת היא משהו אלוקי, סליחה, השמיטה היא משהו אלוקי, בדיוק 365 ימים, לא פחות לא יותר, אבל כשמדובר באדם ושייכת בו השתנות, שייכת בו התפתחות, בגלל זה יש שם איזשהו פתח להרחבה. זה קשור? זה לגמרי מה שאת אומרת נשמע לי נכון, אני רק מדייק את זה בזהירות, כן? גם כשהקדוש ברוך הוא מצווה על השבת, זה אותו הקדוש ברוך הוא השלם, אלא כמו שאת אומרת, כן, בעקבות דברי הנציב, אם הקדוש ברוך הוא היה מדבר על הזמן כמוקד, היום, יום השבת, ביום השבת לא עובדים, יהודים, גויים לא עובדים, אז כמו שאת אומרת, זה היה מדויק, בדיוק, 24 שעות, לא יותר ולא פחות. אבל כיוון שהקדוש ברוך הוא בשבת רצה לטעת עיקרון לבני אדם, לעם ישראל, לא לעבוד בשבת, אז יש לזה גלישה. בקיצור, אני מסכים עם דברייך. תודה. תודה, תודה על הדיוק הזה. מי מוסיף לנו? קודם כל, הנקודה הלכתית ש... לא יודע, מאוד קשה לי, אני ניסיתי עכשיו לעבור לעמק דבר בשלוש נקודות. אני אומרת, אם זה שם, אז יש קצת דיון בזה, אבל תוספת שביעית, קודם כל לפני השביעית, 30 יום זה דאורייתא. נכון שיש גם דרבנן מפסח ועצרת, שדה לבן, שדה אילן, אבל 30 זה הלכה משה מסיני. כן, אבל זה לא קשור, זה מה שרמזתי קודם, זה לא קשור לזה שהנטיעה תיקלט בטווח הזמן הזה? זה לא בגלל זה? זה הרבה לפני. הקליטה היא שבועיים לאילן, שלושה ימים לירק, אבל יש משהו נוסף. נכון שזה כלפי דברים, זאת אומרת, שבאופן פשוט היינו עושים אותם, היינו ממשיכים אותם גם בשנה הבאה. אבל יש לכאורה, כמה שידוע, אני צריך לבדוק את זה, שזה ממש להפסיק את כל המלאכות של הקרקע 30 יום קודם. צריך לבדוק את זה, אבל ככה ידוע לי. וגם על אחרי, זה רבי עקיבא דורש את זה, שנאמר שם במשפטים, בחריש ובקציר תשבות. אז רבי ישמעאל דורש את זה על שבת בראשית, שזה יצא קציר העומר, דווקא קשור עכשיו לספירת העומר, שזה דוחה שבת, שקציר את העומר מותר בשבת, כי זה קציר מצווה. אבל רבי עקיבא דורש את זה על שביעית, והוא דורש את זה על תוספת שביעית גם במוצאי השביעית. גם בזה מתחבטים, שם כמובן שאין הכוונה למלאכות בקרקע, אלא להמשך קדושת השביעית בפירות. מתחבטים שם מה זה בא להוסיף, אבל יש ממש
לפני ואחרי דרשות דאורייתאיות. אז זה נכון שמאז שחרב בית המקדש בוטלה תוספת שביעית שלפני, גם ה-30 יום האלה. זה נכון משם מסיני, כי זה הוקש לערבה וניסוך המים. ערבה, ניסוך המים ועשר נטיות, הלכה משם מסיני. אז כמו שניסוך המים זה רק בזמן שהמקדש קיים, כך גם תוספת שביעית. אבל בעיקרון זה קיים, זה סתם הערה. ואנחנו פוסקים, זה לא סתם הערה, כי זאת הערה שמשנה פה את כל התמונה. זה, אנחנו פוסקים כך להלכה שזה דאורייתא התוספת שביעית? כן, זה נכון משם מסיני, נכון משם מסיני דאורייתא. ברמה של 30 יום, יש, כמו שאמרתי, יש זמנים עוד יותר נוספים, שזה דרבנן. יש חוץ מזה. כן. אולי זה משהו וולונטרי. אולי התוספת שבת שאנחנו מוסיפים זה בלתי מוגבל בזמן, או בזמן מסוים. פה אתה קובע את הזמנים שההבדל, התוספת זה חלק אינטגרלי מה... או שזה קיים בתקופה מסוימת או לא קיים, אבל התוספת שבת זה מרצון של הבן אדם להוסיף, להדיר את המצווה של השבת. ולהבדיל עם התוספת שמיטה זה כאילו גדר, גדר או לאיזשהו הסבר, אז יש שינויים בזה. במילים אחרות, האם אפשר להוסיף תוספת אישית על תוספת ההלכה למשה מסיני? כי לכאורה זה המבחן, נכון? כן. חכמים הוסיפו שדה לבן ושדה אילן, עצרת ופסח. אבל מעבר לזה גם, זה לא שייך. גם בשבת יש מגבלה מפלג המנחה. כן. לפני פלג המנחה. אבל בתוך אז, זה... אז בעל הקושייה יצטרך לפתור את פתאום. זה הרב... כן. אז הרב... אני לא הבנתי על מה שאמרנו קודם, למה התוספת נובעת מה... הבדל בין חפצה לגברה, איך זה מסתדר אז? רגע, לפני שאלתך נסכם, כרגע אנחנו בבעיה קשה, שלכאורה כל מה ששיטת הנציב שמדברת על ההבדל בתוספת שבת בין שבת לשמיטה, לכאורה זה לא עומד במבחן ההלכתי וההלכתי המקובל שהלכה משם סיני. אז אנחנו צריכים שהרב שיקשה הוא גם יפתור לנו את הבעיה, אז אנחנו בהמתנה דרוכה. עכשיו, במה שאנחנו, מה שנאמר קודם, בסדר, בעזרת השם שגם נבין איך זה מסתדר, אז בא הנציב ואמר ששבת עניינה להגיד לאדם תשבות. חשוב שיהיה יום שבו תשבות, אבל העיקרון זה של הלשבות, העיקרון זה של השבת, הוא עיקרון שנועד בשביל האדם, חובה על האדם, אתה יכול למתוח אותו, אתה יכול להרחיב את הגבולות. לעומת זאת, המצווה של שמיטה זה מצווה על הקרקע. יש עניין שהקרקע הזאת לא נוגעים בה במשך השנה הזאת. זה עניין של הקרקע. שהקרקע זה לא איזה מערכת חינוכית שהיא צריכה תוספת. בדיוק מהיום שזה מתחיל עד היום שזה נגמר, זאת המשימה. רק עכשיו יש לנו שאלה גדולה על זה, אז אנחנו בהמתנה דרוכה. טוב, בואו נמשיך. כן. דבר נוסף, רוצה לומר קודם, עוד משהו שמעניין בנציב הזה, אולי אפשר להחזיר את הקטע הזה רגע, נוכל לראות אותו, תודה. אחת הנפקמינות שלו לעניין זה שבשביעית מצווה לישראל לגאול את הארץ מן הגוי שלא יחרוש בשביעית. בעצם כן. אנחנו עושים בדיוק להפך. נכון. מה זה יותר המחירה? זה למכור את כל הקרקעות שלנו לגוי כדי שנוכל לעבוד בשביעית. אז זה הנציב פה קיצוני בזה. כן, נכון. גם שהרב ציטט וגם חלקים שלא הבאתי, אני רק מוסיף לדבר הרב, גם חלקים שלא הבאתי כאן שהנציב כותב, הוא ממש מבחינתו זאת משימת על, אין מצב שיגיע לידיים של גוי, זה יהרוס את כל המצווה. וואו, אז זה קצת נשמע... שהנציב נוקט כמו המבית ולא כמו הבית יוסף, המחלוקת האם יש קניין לגוי להפקיע מקדושת הארץ או לא. זה נראה שהוא נוקט שאין קניין לגוי, ולכן כשהוא עובד את הקרקע, זה מחלל את קדושת הארץ.
לעומת זאת הבית יוסף סבר שיש קינן לגוי להפקיע, ולכן כשהוא בעלים על הקרקע זה כביכול מופקע גם מהחפצה של קדושת הקרקע, כי הוא מפקיע את קדושת הקרקע מהאזור שהוא שולט בו, שהוא קונה אותו. אבל זה מה שהתוצאה הזאת שהרב עושה היא לא הכרח. אפשר גם לבוא ולומר, יש פה שהיא קדושה, ובהיותה קדושה אי אפשר לעבוד בה. אתה תמכור אותה לגוי, אתה לוקח כוח של קדושה מהעולם, ועכשיו מחלל אותו. נכון שאחרי שחיללת אותו, לא צריך כבר את האיסור שמיטה, אבל אתה כאילו, יכול להיות שזה לא דווקא באטליה בצורה מוחלטת, אני חושב. זאת אומרת, שהוא מעדיף שעל אף שהוא מפקיע עם קדושת הארץ, הוא מעדיף שלא תופקע הקדושה? כן, יש ערך בחפצה הזה שהוא יהיה קדוש. וואו. יש ערך בדבר הזה. זה עדיין אומר שהוא לא בעד יותר המכירה. זה תכלס. זה ברור. זה ברור. וואו. מעניין, כי הרב קוק תלמידו חיזק את זה מאוד. טוב. מעניין. אבל זה לכאורה, ולפי זה יותר מכירה הוא מאוד קשה. עוד יותר קשה ממה שהוא קשה גם ככה. זה מה שהרב אומר, אכן. אכן. טוב, אנחנו ממשיכים. הבטחתי שיהיה קשה, ואכן קשה. וקידשתם את שנת 50 שנה, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה, יובל היא תהיה לכם, ושבתם איש אל אחוזתו, ואיש אל משפחתו תשובו. זה הנציב שלא הבאתי מתאר פה ממש איזה מסע כזה של שיבה, הוא מדבר על החיילים שנמצאים בספר ושומרים על הארץ, שגם הם באים לרגילה הביתה בשנת היובל, הכל כזה זז, זה לא רק העבדים במובן הקלאסי שלנו, ומזה הוא גם גוזר את הפירוש העברי שלו למילה יובל. מה זה יובל? לפי הפשט הוא מלשון הובלה ממקום למקום. נכון? נער יובל לשורשיו, אנחנו קוראים, כאילו, מה שמביא את המים ממקום למקום נקרא המוביל, נכון? זה המוביל. היובל הוא התנועה. שימו לב שזה יוצא כך, הפוך משנת שמיטה. שנת שמיטה היא שנת הפסק התנועה. אתה שומט את זה, אתה לא עובד, אתה משחרר. גם ביובל אתה לא עובד. אבל למה אתה לא עובד? עוד מעט נראה גם את ההקשר. אתה לא עובד כדי לייצר תנועה שכל אחד הולך חזרה אל מקומו. אתה חוזר אל השדות שנמכרו, אל הבתים שנמכרו. האנשים חוזרים לביתם, חוזרים למשפחתם, חוזרים לבית אחוזתם. יש בעצם זאת שנת תנועה חזרה הביתה. בסדר? שנת הובלה, יובל. זה הנציב, אני ממשיך את זה רגע. עוד פעם, משום שהולך תמיד ממקום למקום, מפרש המקרא, טעם שם יובל. תשובו, שישובו לחלוטין במשפחתם, דבמה שנקבצים כל בני משפחה, לעיקר מולדתם, גורם לתקן העניינים שגרם להיות ההתרחקות ויהיו קבועים עם כל בני משפחתם. כלומר, התשובו הוא גם מלשון תשובה. אבל מה זה תשובו איש של משפחתו? מדבר פה הנציב על איזו תשובה משפחתית. על זה שכשאנחנו בני משפחה גרים רחוק אחד מהשני, אז אין קשרים טובים, אז אני לא יודע מה עובר עליך, אתה לא יודע מה עובר עליי, אז יש חטאים משפחתיים, במובן הזה שהמשפחה לא נמצאת במקום הטבעי שלה. אבל כששווים איש אל אחוזתו, ממילא איש של משפחתו תשוב, וחזרנו לחיות בחמולה, ביחד, בקשר האדוק וכו', אז זה מתקן את כל הפגמים המשפחתיים במובן הזה, שזה ממש נפלא. אגב, הנציב יש לו, שלא הבאתי, הוא כותב, שלשוב אל האחוזה הכריחו אותך, אבל לשוב אל המשפחה לא הכריחו אותך. מה, אדם חייב לשוב אל אחוזתו ולהיות בעלים שלה, זה לא תלוי ברצונו הטוב או לא טוב, הוא כמובן יכול אחרי שנת השמיטה למכור את זה, אבל זהו חייב. נתנו לך את הבסיס, את האופציה לחזור למשפחה, אבל אם אתה לא רוצה לחזור למשפחה, אותו חייל, סליחה, אותו חייל בספר שלא רוצה לחזור הביתה,
כותב הנציב את זה, לא כופים אותו. טוב, חשבתי על זה כל הדברים, אבל זה לא ענייננו עכשיו. יובלי, שנת החמישים שנה תהיה לכם, לא תזרעו ולא תקצרו את ספיחיה ולא תבצרו את נזיריה. אומר הנציב, עד כה אמרה תורה דשנת החמישים היא יובל. ואתה הוסיף התורה שלא נעימה אם לא נעשה יובל בזמנו על ידי איזה סיבה יהיה יובל בשנה אחרת, שישוב הוא איש של משפחתו. על כן אמרה תורה, לא ככה. יובל היא שנת החמישים שנה, ולא שנה אחרת. ונתנה טעם משום דאזהרה, אז לא תזרעו. בשנת היובל אין בזה הפסד המדינה, אחר שגם בלא זה אסור בעבודה. אבל בשנה אחרת, אם יהיו בטלים על ידי זה שיהיו אנשים מובלים ממקום למקום, יהיה ביטול יישוב הארץ בחינם. שימו לב, במתח שבין המשך הדאגה לארץ, לשגשוגה הכלכלי, החקלאי, החברתי וכו' וכו', לבין הצורך של בני אדם בלשוב אל מקומם, בין לצאת לחירות וכו'. אומר הנציב, התורה מדגישה, יובל היא שנת החמישים. אל תחשוב שאם מסיבה כזאת או אחרת פוספס היובל, ואנשים לא ממשו את היכולת לחזור. אל תחשוב לעשות יובל וולונטרי. למה? כי יש קשר בין שביתת המלאכה ביובל לבין זה שאתה מאפשר לאנשים את התנועה הזאת, כי זה לא על חשבון שגשוגה של הארץ. אבל אם בשנה שצריך עובדים, תגיד לכל אחד יאללה תחזור לשנת שבתון הביתה, אתה מרסק את המשק, אתה מרסק את פיתוח הארץ, אתה זה, אז זה לא. גם אם הפסידו את היובל. מאוד מעניין המבט הזה. טוב, מי שרוצה להוסיף, בשמחה רבה. קראתי בכוונה את שלושתם, כי הם קשורים זה לזה. אוקיי, אז ממשיכים. ולא תונו, עברנו לזירה אחרת, בסדר? אנחנו עד פה עסקנו בשמיטה וביובל, ועכשיו אנחנו עוסקים ב... הונאה. ולא תונו איש את עמיתו, ויראת מאלוהיך, כי אני השם אלוקיכם. ולא תונו איש את עמיתו, ידוע הדרש שהוא עזרה להונאת דברים. כלומר, בתחילת הפרשה שלנו, בחלק הזה מופיעים שני פסוקים. האחד הוא הונאה כלכלית, הונאה מסחרית. כלומר, אם אני מוכר או קונה במחיר שהוא שישית גבוה או נמוך מערך השוק וכו', אז יש פה איסור הונאה, ואסור לעשות את זה ביודעין את הדבר הזה. זה האיסור הכלכלי. אבל אחר כך מופיע שוב, ולא תונו איש את עמיתו. שואל הנציב, למה באותו הקשר? למה בסמיכות להיבט הכלכלי? אומר הנציב, באשר שמצויו במשא ומתן להתקצף ולענות את חברו, לענות, תרגום, לצער. בסדר? אנחנו בדרך כלל התרגלנו בעברית לחשוב שלעונות זה לרמות. זה אגב בהי. בסדר? לרמות. הלענות של התורה הוא לצער, לגרום צער. גם הסיפור הכלכלי שלמכור במחיר הלא ראוי, זה יושב על הונאה, על הצער הנפשי שמתרחש בעקבות זה. למה דווקא בהקשר הכלכלי? אומר הנציב, כי בדרך כלל כשנכנסת למסע ומתן, אתה מתחיל לראות אינטרסים. וכשאתה רואה אינטרסים, זה מייצר מתח. וכשאתה במתח, אתה מרשה לעצמך לצער את השני, להכאיב לשני, להגיד לו כך, להגיד לו אחרת. משום מה הכי שמח הזרה זו לכאן, שיהיה נזכר אז מאותה הזרה, והוא הדין בכל שעה. כלומר, איסורי הנאה, המשנה פתחה את איסורי הנאה. אומר לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים, אומר לגר, מעשה אבותיך וכו'. פתחה מעבר למסחר.
אבל הבסיס הוא במסחר, מפני ששם מאוד מצוי שאני עכשיו רואה את טובת עצמי, אני עכשיו בעסק, ואין לי בעיה כאילו להיכנס בך, אין לי בעיה לצער אותך, אין לי בעיה לעשות את הפעולה הזאת, כי אני עכשיו התכנסתי לעמדות אגואיסטיות, ולכן שם העזרה באופן מיוחד. אני אמרתי השבוע בעשר בעשר, אני אחזור על זה כאן, כי אני חושב שזה דבר נכון, שיש שלוש דוגמאות במשנה להונאת דברים. דוגמה אחת זה שאני נכנס לחנות ואני שואל, כביכול אני רוצה לקנות אבל אין לי שום כוונה כזאת. דוגמה שנייה זה להגיד לבעל תשובה זכור מעשיך הראשונים, ודוגמה שלישית זה להגיד לגר זכור מעשי אבותיך. אלה הדוגמאות במשנה. ואני חושב שזה אבות טיפוס לנושאים או סוגים של צער נפשי שאנחנו גורמים לאנשים בדיבור. הראשון זה צער שהוא קשור לתקוות שווא. אני משלה אותך, כאילו אני הולך לקנות, כאילו אתה תרוויח ממני, כאילו, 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 אבל הכל פיקציה. כל ההונאה שלה יהיה בסדר, אל תדאג, סמוך עליי ואני לא מתכוון לעשות עם זה כלום. עליי, בטיפול. אבל זה לא בטיפול. זה הונאת דברים מסוג אחד. הבעל תשובה זה הונאת דברים מהסוג של אי אמון. כלומר, בן אדם עשה מסע של תשובה, של שינוי, ומה אני אומר לו? אני אומר לו, זכור מעשיך הראשונים, נו, הבן אדם יכול להשתנות, עשה לי טובה. אני לא מאמין לזה, זה הכל אני עושה לו ככה מתחת לעין, כמו שעושים, אני אומר, עזוב, על מי אתה עובד? זה סוג שני, והסוג השלישי הוא ערבוב המשפחתי. כאילו מה שאומרים בשכונה, בלי לערב הורים. אז כשאתה מערב הורים, אתה בעצם אומר לאדם, תקשיב, מה, על מה אתה חי בסרט? אתה תקוע, אתה, ההורים שלך עוד היו גויים, על מה אתה מדבר? זה משהו שורשי, או כל ערבוב של הורים בהיבט של פגיעה, זה שייך למקום הזה. והזכרתי השבוע שאנחנו יודעים שיש כפל תוספת לגבי גר, גר לא תונו, לא תונו וכולי, ו... למה? כי הוא ממילא, הוא בצער, הוא בקושי, ואני באיזו תחושה כזאת שאנחנו מסתובבים היום במדינת ישראל וכל כך הרבה אנשים הם בחוויית צער עמוקה, קיומית, בגלל מה שעבר עלינו, בגלל שהם לא גרים בבית כבר 8 חודשים, בגלל שיש להם בני משפחה חטופים, בגלל שיש להם חברים שנפלו, בני משפחה שנפלו, משפחות שכולות, אלה ואחד דברים. סתם הכאב שעובר על כל אחד מאיתנו, כי אני מרגיש שכולנו בחינת גר כזה עכשיו, כלומר כולנו בחינת איזה איסור עודף לשים לב, לא לצער, לא לצער, יש פה עכשיו הכל חשוף, ככה אני בתחושה כזאת, במחשבה כזאת. אני מוסיף עוד את הפסקה הבאה ואז אני אשמח לשמוע אתכם, ולא תונו איש את עמיתו ויראת מאלוהיך כי אני אדוני אלוהיכם. ידוע הדרש, סליחה, חזרתי על אותו דבר, אני לא פה, אני לא איתנו, חברים, אני לא איתנו. כן, מי רוצה להוסיף? סליחה, זה היה תשוגת תכלית לבעיות קשב וריכוז. כן. עשיתי שורי בית בינתיים. אז לשאלה הראשונה, שקודם של התוספת דאורייתא והלכה בשם מסיני, כן. אז באמת הנציב עצמו בתחילת דברה בשלוש נקודות שהוא מפנה למועד קטן דף דלד, ששם באמת הגמרא מביאה דעה, היא לא הדעה המקובלת, היא לא להלכה, הדעה המקובלת להלכה זה כמו שאמרנו שבזמן שמקדש קיים יש תוספת דאורייתא, בזמן שמקדש קיים לא, כי זה בנוי על החומש של מסיני שמשווים לניסוך המים, אבל יש שם דעה קודם לכן ועל זה הוא מתעכב. ורבי יוחנן אמר רבן גמליאל לובי דינו מדאורייתא באתי לו. זאת אומרת, רבן גמליאל לובי דינו עקרו את ההלכה בשם מסיני, כן, עקרו את התוספת, מה שלא תהיה המקור, מה שלא יהיה המקור שלה, עקרו את התוספת מדאורייתא, לגמרי ביטלו אותה לעולם. איך יכול להיות? מה הייתה? מה גמר? שבת שבת משבת בראשית. כן, ועל זה הוא מתעכב, זאת אומרת, זו דעה שהיא באמת לא להלכה, אבל הוא רק רוצה להסביר אותה, איך לומדים משבת בראשית. אז באמת בסוף,
הוא משנה את זה, שזה לא אותו דבר, זה מה שמתפלפל פה עם תוספות שם, קיצור זה פלפול ארוך, אבל פרוט יש דעה כזו, שאפילו מדאורייתא ביטלו את התוספת, אין בכלל דבר כזה. ולמה זה נלמד משבת בראשית הביטול? זהו, אז זה מה שתוספות מתקשים שם, כי הגמרא אומרת, כתיב שבת שבתון פה, כתיב שבת שבתון פה, מה פה? אין תוספת לפניה ואחריה, אף כאן את זה לפניה ואחריה. זאת אומרת, לומדים משבת שאין תוספת. והתוספות שואלים, הרי הפוך, שבת יש תוספת. גם מדאורייתא לפי רוב הראשונים, חוץ מהרמב״ם. לומדים את זה מיום כיפור בכלל. מערב עד ערב, אבל הרמב״ם באמת שומר את זה רק ליום כיפור. לפי הרמב״ם זה גמרא חלקה לגמרי. שאין תוספת שבת. זה שומר אפילו לא מדרבנן לפי הרמב״ם, אבל אולי זה דרבנן, אבל בדיוק לא דאורייתא. אבל לפי כל שעה ראשונית, תוספת שבת היא דאורייתא, שלומדים מיום כיפור, זה המקור. ואז באמת קשה, מה פתאום הגמרא לומדת שם הגזרה שווה לשבת, כששבת אין תוספת, הרי יש תוספת, אז התוספות עונים שזה תוספת כלשהי, קצרה כזאת. מה שבעצם אלי אמר, אלי לדרמן קודם, שהיא תוספת קצרה והשאר זה וולונטרי. אז על קצרה זה כאילו שאין. שאגב זה 2 דקות לפי מוישה פיינשטיין, זה המינימום שצריך להוסיף לפני השקיעה לקיים את הדאורייתא. אז הנציב מתעכב על השאלה הזו, ואז הוא מנגיד אותם, ואז זה כל מה שראינו קודם, ששבת זה גברה, וזה חפצה, אז אכן זה כאילו ההשוואה, משהו כזה, זאת אומרת ש... אז קודם כל, תודה רבה על זה. יש 2 נגזרות למה שהרב אמר עכשיו. אחת, זה שיכול להיות שגם העמדה שאנחנו גזרנו מפה, שהוא מתנגד נחרצות לרעיון של מכירת קרקע לגוי בהקשר הזה וכולי, היא נגזרת מההבחנה הזאת של חפצה וגברה, מהתפיסה הזאת. כי אולי אם נגיד גברה זה כבר לא, כלומר, אולי על פי ההלכה גם הוא יקבל את הדרך הזאת של זה, כי זה היה באטליה. יפה. הנגזרת השנייה, זה הנגזרת החשובה, הנגזרת השנייה היא, זה שהרב עשה שיעורי בית זה טוב, אבל זה שהוא מצא את התשובות בתוך הנציב, זה אומר שאני לא עשיתי שיעורי בית כמו, זה, אז אני מקבל את, מקבל את התוכחה. אז לחזור למקורות שכתובים שם, זה לא, לא נדרש, לא נדרש. זה לא מצפים ממני. אוקיי. אוקיי, ממשיכים. ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם וישבתם על הארץ לבטח. והנה בשני יובל שעה מוכשרת להרבות בעיון תורה יותר מאידך שנים מטעם שיבואר, משום מה כי הזהיר כאן הכתוב ועשיתם את חוקותיי לעשות כללים על פי עומק העיון. יש לנציב פה הסברה ארוכה שלעשות את החוקים זה לפתוח דרכים של דרישות התורה. הוא מסביר איך הייתה ההתפתחות של דברים שהתורה נדרשת בהם. אנחנו מכירים את י"ג דברים שהתורה נדרשת, והוא לפני כן דברים אחרים שהתורה נדרשת. הוא אומר, זאת המשימה של עשיתם את חוקותיי. אבל אומר הנציב, שוב מטריד אותו ההקשר. בהתחלה דיברנו על שמיטה, אחר כך דיברנו על עונה הדברים, מה הקשר עונה הדברים לזה, מסחר לזה, תשובה, עונה הדברים מצויה מאוד בעסקים, המשכנו הלאה, מה הקשר בין זה לבין ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם, זה הרי נכון תמיד, אם היית אומר שמור על השמיטה והיובל וישבתם על הארץ לבטח זה ספציפי, אבל אם אתה אומר יש לך עניין להגות בתורה, להעמיק, לברר מחדש את דרכים לדרוש בתורה. אז מה זה קשור עכשיו לסוגיה שלנו? תשובה, השאלה למה אתה מנצל את שנת היובל. איך נראית שנת היובל? איך נראית שנת החופש, היציאה לחירות הלאומית הזאת? האם היא שנה של יאללה סבבה עכשיו אנחנו בלי עבודה, בין עבודות, או האם זאת שנה שנועדה לגעת ברוח, בתוכן, בתורה, בדרישות התורה וכו'. לשם מכוונת אותנו התורה. בסדר, זה המקום. כמדומני שאין לנו מעבר, נכון? שיש לנו, אני כבר לא זוכר, יש לנו מעבר, כמובן, הרבה מעבר.
וישבתם על הארץ לבטח הוא הטעם והסיבה, מה שנדרש בשני יובל להגדיל תורה. דשמירת הארץ מאומות העולם הוא על ידי אנשי חיל היושבים על הספר. וביובל אין אנשי חיל חמושים למלחמה, שהרי כל אחד שב לאחוזתו ולמשפחתו. אם כן יש סכנה בישיבת הארץ שנית, לשמירת הארץ נדרש יהיה אוצרות המלך במבצרים, כדכתיב בדברי הימים ב'. ויובל הבא אחר שנה שביעית כבר האוצרות מתרוקנים. משום מה כי הזהיר הכתוב ועשיתם את חוקותיי, ופלפולה של תורה היא חרבם של ישראל, והיא המוספת שמירת המדינה, וכל מה שהמלחמה יותר מסוכנת, יש לחדד יותר החרב. טוב, הבאתי את זה לא רק בשביל הפירוש, אלא גם בשבילנו כאן ועכשיו. אומר הנציב כך, שיטתו, תשובו אל איש משפחתו, גם החבר'ה מהמילואים, גם החבר'ה ששומרים על הגבולות, חוזרים הביתה, שנת יובל. אז מה עושים עכשיו? עכשיו יש מבחינה ביטחונית, אנחנו בסכנה יותר גדולה. טוב, אין ברירה. צריך לחדד את נקודת הרוח שהיא תגונן עלינו. צריך להעמיק בזה. עכשיו אני משליך כן לחיינו כאן ועכשיו. יש לנו נטייה לחשוב שהדרך שלנו לעזור לחוסנה של המדינה, המלחמה, כל מה שקורה עכשיו, בדרך כלל מתרגמים את זה להתנדבות לחיילים, ללכת למשפחות, כל מיני דברים כאלה, לתרום ציוד וכו' וכו'. וכל זה חשוב. אבל בא הנציב ואומר, פלפולה של תורה היא חרבם של ישראל, והיא המוספת שמירת המדינה. וכל מה שהמלחמה יותר מסוכנת, יש לחדד יותר החרב. עכשיו, אמרתי פה כבר כמה פעמים, שבגלל הוויכוח על גיוס תלמידי ישיבות וכו', אז הרבה פעמים אנחנו לא מחדדים את מה שהוא מחדד פה. כאילו אנחנו אומרים לו, אבל אנחנו כן מתגייסים, אבל אנחנו כן זה, אבל אנחנו בעד שמלחמה היא הצד הגלוי שהלכת להילחם. אבל אין לנו שום מחלוקת עם מה שכתוב פה. הדרך של עם ישראל להילחם היא מחזיקה שני כוחות, גלוי וסמוי, כמו שכל החיים שלנו, זה נשמה וגוף. זה קודש שמופיע דרך כוחות של חול. ולכן זה ברור שהדרך להועיל לעם ישראל היום במלחמה היא במידה רבה הדבר הזה. לחזק את לימוד התורה, לחזק את ההופעה הרוחנית הזאת, לחדד יותר את החרב, זה ההגדרה. לא במקום. אבל יש רבים מאיתנו שלא נמצאים עכשיו בלחימה. לכן אנחנו התכנסנו פה, כן? כולנו פה על אזרחי, אני רואה. לפחות כל מי שאני רואה על אזרחי. אז אנחנו התכנסנו ללמוד תורה. טוב, ממשיכים. והארץ לא תימכר לצמיחה. יש עכשיו נקודה תוספת על הדברים של הרב המצוינים. קודם כל, על העובדה שאנחנו אמונים על גם וגם, אז שמעתי לאחרונה דברים קצת מאתגרים, לא מכולם, שמעתי דווקא דעות סותרות בעניין, אבל מחיילים בשטח, שחלקם מתחילים קצת לאבד את הרוח הגבוהה שהייתה בהתחלה. יש קצת שחיקה, יש קצת, לא יודע אם זה מרמור מחוסר עשייה, או שזה כבר שחיקה מכל כך הרבה עשייה. אולי חלק נובע מזה, חלק נובע מזה. ופה המקום המאוד חשוב להגביר את הרוח בקרב החיילים עצמם שנלחמים, מה שהרב ידגיש עכשיו, שזה הגם וגם, אבל זה מגיע עכשיו ממש למעשה, שאם אנחנו נלחמים מלחמת כל האומות, אז יש שחיקה, זה כל דבר גשמי מאבד מכוחו בלי וכל מה שקורה לחומר. כן. אבל אם אנחנו מגבירים את הרוח, אז ברוח אין עיבוד, לא מאבדים, לא, זה לא משהו שמתקלה, זה נצחי. אז פה הנקודה המאוד חשובה לחדד את חרבם של ישראל בהיבט הזה של הנציב, לתת להם את הכוחות. אמנם שמעתי, להיות גם אופטימיים, שמעתי אתמול מחייל אחר, שסיפרתי לו את זה, אז הוא אמר, מה פתאום, הרוח גבוהה, הרוח איתנה, יש שם אנשים בני 40 פלוס, ובאים כל
כל הכוח וכל הרצון. אז ברוך השם זה בסדר סך הכל, אבל יש גם לשים לב לנקודה הזו. נקודה שנייה, שגם את זה צריך לומר, שחידוד חרבם של ישראל במבט של הנציב כאן, היא חרבם של ישראל. זאת אומרת, יש גם את כלל ישראל. זה דבר שאולי קצת קשה לנו עם זה, אבל כשנביט בעיניים של שכולנו גוף אחד, אז יכול להיות מצב של כאלה שאמונים על לימוד תורה בצורה מאוד מאוד חזקה, שכמובן היא גם צריכה להיות מחוברת למצב וצריכה להיות מתוך הגברת כוחם של החיילים וההערצה וכבוד גדול לחיילים והכל, זה צריך להיות מחובר לחלוטין, אבל זה האלף למטה, אלף למטה, זה היה, זה גוף אחד שיש לו זרועות, ואז יש זרועות, זרוע של הנלחמים בפועל, ויש זרוע של חרבם של ישראל בפלפולה של תורה, אבל התנאי הוא שהם ממש ביחד לגמרי, שהם מעריכים ומעריצים אחד את השני, ואז יש לזה איזשהו מקום. שנזכה לזה, תודה. תודה רבה. אפשר משהו קטן הרב? בטח. בנושא הזה של הגם וגם, גם אתה וגם הרב נגעו בזה, הרב והרב, אז יש לזה נקודה מבחינתי שהיא קצת מתסכלת. כי קודם כל, במחלוקת שלנו עם הציבור, בכלל, עם הנושא של הגיוס של חרדים לצבא, כאילו אני מרגיש שאנחנו לא יכולים בעצם לנקוט שום עמדה. כי אם אתה מדבר על גיוס חרדים מהצד שהחילונים תובעים את הגיוס שלהם, אתה אומר, מה, הם לא מעריכים את התורה, אני לא יכול להיות שותף להם בדרישה. ומצד שני, אתה אומר, טוב, אז אני כן מאוד מעריך את התורה, כמו שהחרדים מעריכים את התורה. אבל כשאתה שומע אמירות מכל מיני רבנים שבאמת לא צריך לנקוט בשמם, אבל כמו מי הציל אותנו מהטבח הנורא אם לא לימוד התורה, ברור שזה לא אלה שקפצו באותו יום ומסרו את נפשם. אתה מרגיש שאתה לא יכול, אתה פשוט עומד ואין לך מה לומר, אתה לא יכול בכלל לנקוט לא מהצד הזה ולא מהצד הזה, ואני מרגיש שבסוף כולנו עצים נפסדים פה. כי בסוף אנחנו עומדים ואנחנו, אז אנחנו מרימים את הדגל של לא יודע, של הצבא, וצריכים להתנצל על זה שאנחנו בכלל חושבים שגם לימוד תורה יש לו את היכולת לנצח את המלחמה, ובסוף אני מרגיש שכולנו יוצאים פה נפסדים, והדיון הזה לא מרומם לשום מקום. אני הבנתי את החלק הראשון, לא הבנתי את מסקנתו. אני מרגיש שכאילו אנחנו לא יכולים לבוא ולומר בצורה ברורה, כציבור ציוני דתי נקרא לזה ככה, שאנחנו גם מרימים את קרנה של תורה, וגם בהשקפה שלנו, כמו שהרב מקודם סיים ואמר, יכול להיות שאנחנו נייחד אנשים שהם רק לומדים תורה, והם לא הולכים לצבא. אנחנו לא מעיזים לבוא ולהרים את קרנה של תורה, כי אנחנו חוששים שנפגע חלילה בקרנה של ההשתדלות ושל ה... כן. אוקיי, אז אני בעד האמירה השלמה הזאת, אני דווקא שומע אותה מהרבה אנשים, אני בעד האמירה השלמה הזאת, אנחנו רואים את המדינה הזאת כנשמה עם גוף, לגוף אין קיום בלי הנשמה, לנשמה היא שממה אחת גדולה בלי הגוף, ואנחנו אחראים לשני החלקים האלה, כל ההשלכות של זה, אני חושב שצריך להגיד אמירות מאוד נוקבות וברורות, שבאמת מרכיבות את שני החלקים האלה. פרקטיקה, כמה מגדסים, כמה לא, זה פרקטיקות, אבל כאילו מבחינת... לא, אבל אני מרגיש שאין רבנים כאילו בסיבור שלנו שבאים ואומרים, כן, גם אנחנו מאמינים שיש מספר אנשים מצומצם, שראוי שישב וילמד כל היום. כי את התפקיד הזה לקחו החרדים, אז אנחנו לא יכולים כאילו מצטערים, נגמרה המכסה. כן, אוקיי. טוב, אז יהיה תיקון בעזרת השם. היום הרב יצחק יצא בעזרת השם והצערה לאומה, וזה יהיה תיקון בעזרת השם. אתה צודק. אני חושב שהתיקון הוא, אם אפשר רק לומר משפט, התיקון למה שתומר אמר, זה בדיוק בנקודה הזו של הזלזול, לא יודע, אפשר לומר ככה בחריפות, אבל
נוראי של אלה שמוסרים את הנפש בפועל ממש ונלחמים. להגיד שזה לא הם, אלא אנחנו, זה באמת המקום שבו אנחנו לא יכולים בשום פנים אופן לקבל תורה כזו. נכון. תיקון צריך להיות שהתורה הזאת תתוקן, ואז התורה הזאת תהיה זאת שהיא חרבה של חרבם של ישראל. אני לא יודע, אני שמעתי את זה בתקשורת, אבל אני מעריך ומקווה שזה מיעוט של רבנים שתמיד מוצאים את ה... כמו שיודעים לחפש את ה... שזה לא ככה סוברים, אני מקווה מאוד. זה באמת... לא, להעריך את התורה זה משהו אחד, לזלזל במי ש... אבל אני חושב הבעיה שאנשים לא מסוגלים לתפוס היום מורכבות, רוב האנשים. דווקא היותר אינטליגנטים לכאורה לפי ה... הרבה פעמים לא מצליחים להבין שאתה אומר גם זה עוזר וגם זה עוזר. תחליט, אתה פה או פה? אתה... אוקיי. אני רק רוצה לשאול, בפשט, בעצם עכשיו אני מסתכל עוד פעם על הפסקה, אז מה, הנציב אומר ש... שאפשר להסתכן ולא לא להציב שומרים בחוץ, כי כולם עכשיו לומדים רציני? יישוב שעכשיו אומר, אנחנו עושים משמר יישובי לשבועות, לא צריך כיתת כוננות בפתח, זה נשמע מפתיע. כן, בפשט הוא מדבר על... על סוג של שנה, פעם ב-50 שנה, שהיא סוג של שנה קצת ניסית כזאת, רוחנית כזאת, משהו אחר כזה. זה בפשט, נכון? זה אכן מפתיע. אכן מפתיע. אני חושב, פעם ב-50 שנה, מאז יום כיפוך. עכשיו הבנו את הפשט. למי ששאל את עצמו מתי היובל, עכשיו אנחנו יודעים מתי היובל מתקיים, יום כיפור. אולי עם ליל שמחת תורה על השנה היה כולם... המשמר עולמי, אולי זה היה. אגב, זה... דברים עצובים, כן. אגב, זה מופיע בתורה מפורש גם שלוש פעמים בשנה. שעלו לרגל, כתוב, ולא יחמוד איש את ארצך, בעלותיך, לא לפני השם אלוקיך, שלוש פעמים בשנה. זאת אומרת, שהייתה, יש הבטחה אלוקית, שכולם עלו לרגל, והיישובים והערים נשארו שוממים, ואף אחד לא נגע בזה. ועוד השאירו נשים לפעמים בבית מאחורה וכולי, ועוד לפני שנשים התחילו להיות לוחמות. טוב, נרוץ קצת על הסוף ככה, קפה קף ג' זה פשוט לתקן את מה שהעליתי, אופציה שאולי הנציב אמר את דבריו רק על פי השיטה שלו להלכה קודם, אז שכחתי שגם הבאתי את זה, שהנציב במפורש מביע את דעתו המוחלטת נגד היתר מכירה או נגד כל מה שיכול להיות קשור לזה, אז הוא אומר כך, והארץ לא תימכר לצמיתות כלי הארץ, כי גרים בתושבים אתם עמדי, לא תימכר לצמיתות, לפי הפשט אין משמעות לצמיתות לעולם, אלא בהחלט, כלומר מכירה חלוטה, באופן שאי אפשר לגאול. זה היינו חושבים, אבל אומר הנציב, זה לא הנקודה, זה לא הפשט, אלא מה הפשט? יותר נראה, דבר כתוב להזהיר, שלא למכור לעובד כוכבים כדרך שאנו עושים בשביל מלאכת שבת. פורש. אל תמכור לגוי בשביל יותר מכירה. כך היה עולה על הדעת, למכור השדה בשביעית ויובל לעובד כוכבים, והוא אינו מוזר, אז זה הזהירה התורה שלא למכור ולמסור לעובד כוכבים. קיצור, הדברים מאוד מאוד ברורים, שחור על גבי לבן. נכון הרב, אין פה מקום לספקות. טוב. ואף על פי כן, תלמידו הגדול הרב קוק. כן? כן, הלך עם זה. טוב, בואו נסיים עם הפסקה האחרונה. בסדר, נדלג על השיג הידו, כולם מוזמנים לראות את זה אחר כך. בסדר, אפשר רגע לעלות בדף? נסיים עם זה. את כספך לא תיתן לו בנשך ובמרבית, לא תיתן אוכליך. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, לתת לכם את ארץ כנען, להיות לכם לאלוהים. יודעים, אולי זה לסיים במשהו מקומם. אז אני אסיים באחרון. את שבתותיי תשמורו ומקדשי תיראו, אני השם. מקדשי תיראו, כל המקודש לישראל ולגבוה יהיה נזהר מלבזות. כמו ששומע תמיד בפה העובדי כוכבים. מדובר שם על בן אדם שנמכר לעבוד אצל גוי. פתאום מסיים את הפרשה בצ'פטותי תשמור ומקדשי תיראו. מה קשור עכשיו?
לא עסקנו בזה, מאיפה זה צץ? אומר הנציב, מקדשי תיראו אותה, תהיה ירא מכל מה שמקודש לישראל ולגבוה. יהיה נזהר מלבזות, כמו ששומע תמיד בפה עובדי כוכבים. אתה עובד אצל גוי בבית, אתה חי באווירה מסוימת, שיש לה מה לומר וללכלך על עם ישראל, ואתה שומע אמירות אנטישמיות, ואתה שומע אמירות שבזות לקודש הישראלי וכו', אתה תשמור על מי שאתה. והוא הדין כל ישראל שנטמע בין העובדי כוכבים, עליו להיות נזהר ביותר באלו. אדם שחי בתוך סביבה כזה יהודית, חיובית, טוב, אז יותר קל. אבל אדם שנטמע בין עובדי כוכבים, עוד יותר תהיה בפוקוס על הקודש הזה. לכן כתב הספורנו, דעיקר מקראות הללו, מה יראה? בעת שישראל משועבדים לעובדי כוכבים. מקדשי תיראו עוד יותר בגלות. ויש לזה גם השלכות, אנחנו באמת רואים שהרבה פעמים הזהות היהודית בגלות, כאילו, היא יותר אחת כזאת, היא לא יורדת לפרטי פרטים, כי צריך לשמור על הדבר הזה. טוב, אני קיצצתי בסוף כי היא כבר מאוחר, אז תודה רבה רבה. כוח גדול גדול. יישר כוח עצום. תודה רבה רבה. תודה. נפגש בלי יותר, שבוע הבא.